וואו, זה באמת מרגש. טוב, שיר שבמקורו, אתם תשימו לב במשך התוכנית, שחלק מהשירים יבוצעו בביצוע המקורי, כמו שראינו כאן, ראינו גם ההפך, וחלק מהשירים בביצועים חדשים ומיוחדים שהוכנו לערב הזה. ואחד השירים שאני רוצה להשמיע לכם בביצוע חדש, מדליק ומטריף כזה, על ידי זמרת מעולה ביותר, ולמילים של דודו ברק נזמין את הזמרת מירי אלוני, והיא תשאיר לנו פרחים בקנה. כשאביב נרדק יאור בחיוורו בשדות האש איתה הקרב האחרון ובוקר נהדר מן הביק על ההר אז יעלה שירים ולחייל נרגש תשים סביון בדש והשמיים מירי אלוני.